Yes, it's like I should. אז ממשיך פה בעברית. ממשיך ומסתכל על המצלמה פה על הביט. אז פאקינג איי, זה ה-T אל ה-A אל ה-M כמו חומוס מטמטם לא מתמם. זה תמיר עם עצמי, אני מחמיר. תקשיב, כי אני לא MC שעיר, אני באתי פה לצפון. אני לא בטוח פאק ולשיט הזה פה אין פזמון. אז רגע, מחפש כל נושא פאק, אין לי שום דבר לדבר עליו, אני מוצא את AVN. עומד פה מהנהן, וואלה אחי, תגיד לי yes, תגיד כן. ממשיך ומסתכן, בין 24 אתה הגעת לפה פאק, אמרתי שעה בפקקים נתקע, אחי פאק, גם אם לא תסתדר עם החריזה, אז ימשיך לברקרטוס, זה לא חשוב, ורס כתוב לא חשוב, יחזור פה למסיבת רחוב, זה לא טוב, ימשיך פה בפרי סטייל, יהיה אלתר פה במקום, חכה רגע, עוד שנייה רגע, אחי תיקח לי את המקום, קח שנייה פה לנשום, עכשיו הם פה פאקינג קובעים פה איזה תור, רגע אחי אין פה מייק ואין פה מוניטור, אז פה זורם מהר, מעלה את ה-BPM, ממשיך פה לדבר, את האווירה פה מחמם, God damn, אז תלחץ פה על לרקוד, ואם אתה לא בטוח תגיד פאקינג אומייגאד.